אהלן חברים יקרים, באנגלית כשאנחנו אומרים נורמלי, הכוונה היא שדבר הוא נורמלי, רגיל, רואים את זה כל יום. ולא נורמלי זה מה שלא נורמלי. נורמלי, לא נורמלי, נורמלי החדש. אבל בעברית המילה נורמלי קיבלה משמעות נוספת, או ליתר דיוק, לא נורמלי קיבלה משמעות נוספת. למשל, למה אתה עושה מנגל על גבול עזה? אתה לא נורמלי. נורמלי זה אומר שהאדם או ההתנהגות היא רגילה, ולא נורמלי זאת אומרת שהיא קצת מופרעת או מפתיעה בצורה לא טובה. להתראות?